שלום לכם, היום אני רוצה להכין אתכם ביחד מנה שמתאימה לפסח, מנה שבאה מהמטבח היווני, קציצות אורז עם קרישה בטיבול ספרן. בואו נתחיל לבשל. אני מתחיל עם הטיגון של הקרישה, אני מוסיף שמן המחבת ואת הקרישה. אני מתגן אותו עד הזבה קלה. אני רוצה רק להוציא את הטעם, לרקח אותו קצת, לתת לו קצת צבע. ואז אני מוסיף את השום. ממשיך לתגן עוד איזה שתי דקות. הקרישה מוכנה, אני מוסיף בערך כוס אורס לריזוטו, אנחנו רוצים לעבוד עם המילן. אני מחמם את האורס, אחרי בערך שתי דקות אני מוסיף את הציר, על כוס אורס אני מוסיף שתי כוסות ציר. אני אביא את המים לרתיחה. עכשיו אני מוסיף חוטי ספרן שהשחיתי במים. אפשר להשתמש בו, או צריך להשתמש בו בעדינות, ממש כמות קטנה, הופכת למנה למעדן. אני מוסיף מלח ופפר. ואני מכסה את האורז, מנמיך את האש. ומחכה עד שהאורס ספק את כל הנוזלים. זה לוקח עכשיו בערך 15-20 דקות. הנה האורס ספק את הנוזלים. אני מכבה את האש, מכסה את הסיר במגבת, מחזיר את המכסה, ונותן לאורס לנוח. אני חיכיתי בערך 20 דקות. הנה המסה נרגעה. כל הנוזלים נספגו, אני מעביר את זה עכשיו לקערה. אני מוסיף ביצה, את הגבינה המגורדת, גבינת צאן מגורדת, וקמח מצות. אני מערבב הכל. אחרי שהמסה הצטננה לחלוטין, אני מכין קציצות. אני שופך שמן למחבת ומניח את הקציצות. הנה, אני הופך את הקציצות, הם קיבלו צבע יפה מהצד אחד, עכשיו עוד מהצד השני. כשהקציצות קיבלו את הצבע שאנחנו רוצים, אנחנו מוצאים אותם לנייר סופק, ונותנים להם להצטנן טיפה. אחרי שהקציצות התקררו קצת, אנחנו מסדרים אותו על הצלחת הגשה. ואפשר להגיש את המנה עם מטבל יוגורט פסטו, או עם יוגורט עם ירקות קצוצים. לתיאבון.